מסכת יבמות דף כ"ד, אנחנו מתחילים היום בסייעתא דשמיא בדף כ"ד עמוד א', במשנה 9 שורות מתחילתו של העמוד. אומרת המשנה מצווה בגדול אליאבם. אם קדם הקטן זכה, אז בעצם המשנה שלנו אומרת ככה. לכתחילה המצווה הזה בגדול ליאבם, זאת אומרת שקודם כל הבחור צריך ליאבם. אם קדם הקטן, אז הוא זכה בזה גם כן, והגדול לא יכול למחות אחרי שקדם הקטן. אומרת הגמרא רבנן, כתוב והיה בכור, מכאן שמצווה בגדול ליבם. מסביר הזה רש"י הקדוש, יש לנו שתי פסוקים. פסוק אחד אומר כי ישבו אחים יחדיו, ומת אחד מהם, ובן אין לו, לא תהיה אשת המת החוצה לאיש זר, יבמה יבוא עליה ולקחלה לאישה ויבמה, נקודה. מיד אחרי זה נאמר בפסוק ו', פסוק אחד אחרי זה, כתוב והיה בכור, שתלד יקום על שם אחיו המת ולא ימחה שמו מישראל. מסביר הזה רש"י, מזה שסיימנו פסוק אחד בויבמה, ואנחנו אמרנו והיה הבכור, משמע זה לא הכוונה והיה הבכור שתלד, הכוונה הבן הגדול שתלד, אלא והיה הבכור הכוונה על איבמה והיה הבכור, זאת אומרת שהבכור צריך לייבם. אומרת הגמרא אשר תלד, אם כן אז צריכים להתחיל להסביר אם הכל הולך לגבי הבכור והיבמה, מה זה אשר תלד? תלת לאילונית שאינה יולדת, זאת אומרת שאילונית לא יכולה ללדת ולכן אילונית לא מתייבמת. יקום על שם אחיו, אומרת הגמרא מה זה יקום על שם אחיו? לנחלה. ומה הכוונה לנחלה? הכוונה היא שכש כשמי שמייבם את האישה, זאת אומרת אותו בחור שמייבם את האישה, הוא מקבל את הנחלה של האח המת ולא צריך לחלק את זה בין כל האחים שלו. שואלת הגמרא, אתה אומר לנחלה, או אינו אלה לשם יוסף, קוראים אותו יוסף, יוחנן קוראים אותו יוחנן. מי אמר לך שמדובר לנחלה? אולי באמת אני אגיד לך, הנחלה מתחלקת בין כל שאר האחים. רק מה? או זאת אומרת בין כל שאר האחים, רק מה? הכוונה היא שאם למת קראו יוסף, גם לבן הראשון קוראים יוסף, כמו החלבים, אתה יודע, שהולכים אחרי הסבא. אומרת הגמרא, לא, בעצם זה כאן כמו אשכנזים, כי האשכנזים אחרי נפטרים הם קוראים את השמות. אומרת הגמרא, אז אם כן מי אמר לך זה לנחלה, אולי לגבי השם. אומרת הגמרא, נאמר כאן יקום השם אחיו, ונאמר להלן, השם אחיהם יקראו בנחלתם. שם זה מה שיעקב אבינו אמר על בני יוסף, מנשה ואפרים, שיקראו בנחלתם. מה שם האמור להלן נחלה, דיינו הכוונה היא, השם שנאמר לגבי מנשה ואפרים זה לגבי נחלה, אף שם האמור כאן לנחלה. אז אם כן יקום השם אחיו, הכוונה זה לנחלה. אומרת הגמרא, ולא ימחה שמו, והכוונה היא, כל עניין היבום, זה הכוונה כדי, המטרה היא שלא ימחה שמו של הנפטר. פרט לסרי ששמו מחוי, זאת הכוונה, אם הבן אדם הזה שמת, הוא מת בלי בנים והוא היה סריס, אז אלה אין כאן דין ייבום, כי כששמו היה מחוי מי קורה. אומרת הגמרא, אמר רב, אף אגב, בכל התורה כולה אין מקרא יצא מדי פשוטו, החיית גזרה שווה, אפקטינה מפשטה לגמרי. רבא קיבל מרבותיו שככה. הרי אנחנו יודעים שאף על פי שלמדנו לימוד מתוך פסוק, אבל הפשט של הפסוק לא נעקר. ניקח את זה לענייננו. זאת אומרת, הרי על שם אחיהם, זאת אומרת, מה כתוב נאמר על שם אחיו? זאת אומרת, מה שאנחנו אמרנו, יקום על שם אחיו, אז הפשט הפשוט הוא שם. ולמדנו גזירה שווה שם שם לנחלה. אז צריכים להגיד ככה, דבר ראשון, הגזרה שם של הנחלה, לומדים את זה שזה לגבי נחלה. וחוץ מזה, גם הפשט של הפסוק, על שם אחיו, הכוונה שהשם יהיה, זה יהיה שם. אומר רב, לא, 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 אין דבר כזה. אין מקרא, בזה מקרא יוצא מדי פשוטו, והגזרה שווה עוקרת את הכל, והוא באמת לא צריכים לקרוא לו יוסף, אם קראו לאבא, למת יוסף. אלא, אך ורק מדובר כאן לנחלה. אומרת הגמרא ככה, והגמרא אומרת ככה. ואי לאו גזרה שווה, הגמרא שואלת, ואי לאו גזרה שווה, הווה אמין השם שם ממש? הכוונה היא כזאת, אוקיי, אם מלא הגזרה שווה, למה בכלל צריכים את הגזרה שווה? וכי מלא הגזרה שווה, וכי צריכים, היינו, היה לנו אבא אמינה שהשם זה הכוונה היא שאם למת קראו יוחנן, אז גם לבן הראשון של אחרי היבום קוראים לו גם יוחנן? אומרת הגמרא, למן כמזר רחמנה. הכוונה היא כזאת, בוא נדבר, התורה על מי מדברת? אם תרצה להגיד לי שהתורה מדברת לי יבם, זאת אומרת שהתורה אומרת יקום על שם אחיו, הכוונה מדברת ליבם, אז התורה הייתה צריכה להגיד יקום על שם אחיך, היה צריך להגיד יקום על שם אחיך ליבם, כי בכל התורה מדברת ליבם, אז יקום על שם אחיך מבא אלה. אי לבית דינה, אם תרצה להגיד לי שהתורה אומרת לבית הדין, אז צריכים בית דין להגיד יקום על שם אחי אביו מבא אלה, הוא צריך להקום על שם אחי אביו. אז במקרה כזה, למה צריך את הגזרה שווה? הרי גם בלי הגזרה שווה, אי אפשר להגיד על שם שם ממש, כי אם התורה הייתה מדברת לגבי על היבם, אז היה צריך להגיד, קום השם אחיך, או אם זה היה מדובר לגבי הבית דין, קום השם אחי אביו, אומרת הגמרא, ודיל, מה אחי כאמר? מי אמר לך? אחי כאמר לו רחמנה, לבית דין. אמרו לו ליבם, יקום השם אחיו.
הכוונה היא שהתורה אומרת לבית דין, תגיד ליבם שהוא יקום על שם אחיו, ולכן היינו חושבים להגיד שזה שם גמור, אלא את הגזרה שווה פיקת לגמרי, ולכן באה הגזרה שווה והוציא והקרא את זה לגמרי, ואמרה שזה שם שם לנחלה, ולא צריך את השם לגמרי, לא צריך את השם של שהנפטר לא יהיה עם השם של, זאת אומרת, שלא יהיה עם השם של הנפטר. אומרת הגמרא, אשתא דאמרת קרא בגדול כתיב, עכשיו שהתורה אומרת שמדובר כאן בגדול כתיב, אם הבכור לייבם פשוט לא לייבם. זאת אומרת, כתה אומר והיה הבכור, הכוונה היא, הבכור הכוונה היא שמצווה בגדול לייבם. אז מי אמר לך, אולי שדווקא הגדול מייבם, אבל פשוט הכוונה כל שאר אחים לא מייבם. זאת אומרת, אם הוא יהיה רק עם בן הגדול לבן הבכור, אומרת הגמרא, אם כן, אשת אחיו שלא הייתה בו למוד עם ידם המנה, למה לי? אומרת הגמרא, אם ככה, אם אתה רוצה להגיד לי שהתורה מתכוונת דווקא לגבי הגדול, אז אם כן, נאמר לנו אשת אחיו שלא הייתה בעולמו. אשת אחיו שלא הייתה בעולמו, ודאי שלא הגדול. ואתה אומר לי, אלמלא, אם הוא היה נולד לפני פטירת אחיו, אז הוא היה יכול לייבם, משהו קטן. אז זה לא משום הטעם שאשת אחיו שלא הייתה בעולמו. זאת אומרת, שאשת אחיו שלא הייתה בעולמו, שהוא אף על משהו קטן, הוא צריך שמצווה לייבם, אלא אם כן, היה לנו את הדבר שאשת אחיו שלא הייתה בעולמו. שואלת הגמרא, פרחב אחי. מה זה, ההיא הזה? כן. פרח ואחי. ואימא למיעוט בוכרה דאימה. הכוונה, אולי נגיד ככה. שלא מדובר כאן לגבי הבכור, יש לך שאלה יותר בעולמו, לא מדובר כאן לגבי שהוא לא בכור. באמת הוא בכור. רק מה? ודאי שהבכור, זאת אומרת, מי שמייבם, זה רק בכורים לנחלה, הכוונה בכורים שהם אחים מהאב. אבל, הכל בכור של אמא שלו, הוא בעצם מתייבם. זאת אומרת, לבן אדם הזה היה לו 4 נשים. ולכן, הילד הזה, שהוא אשת אחיו שלא הייתה בעולמו, הוא בכור לאמו, ובאמת הוא יכל לייבם אותם, נחמת בכור. רק מה, הוא עדיין לא נולד באותו זמן, ולכן משום אשת אחיו שלא הייתה בעולמו, אז הוא לא מייבם. אבל אולי נגיד שמדובר כאן לגבי בכור של אמא שלו, זאת אומרת, אמרת הגמרא, הוא לא מצאת... מה? לא, רק בכורים. רק בכורים, אבל כמובן, בכור מיניים ולא בכור מיניו. ולא מאב, או רק... עוד הפעם. נחזור בחזרה עוד הפעם. אנחנו עכשיו דיברנו, אנחנו אמרנו כאן והיה הבכור. אומרת הגמרא, אולי בכור וכל פשוט. אומרת הגמרא, לא. כי יש לנו מצווה, יש לנו דין שאשת אחיו שלא הייתה בעולמו. והוא ודאי לא בכור. אומרת הגמרא, למה לא? אולי הוא בכור מאמו. ולכן, בגלל שהוא אשת אחיו שלא הייתה בעולמו, לכן אנחנו אומרים שהוא לא מייבם. אבל אם עלי כן, הוא היה מייבם רק בגלל שהוא בכור. אבל באמת פשוט, באמת לא צריך לייבם. אומרת הגמרא, אהו לי יוצא תאמרת, אתה לא יכול להביא כאן בכור של אמא. למה דייבום בנחלת אלא רחמנה? הרי אנחנו אמרנו, למדנו את זה בגזרה שווה, שהייבום תלוי בנחלה. אומרת הגמרא, בנחלה מנעה ולא מנעים. זאת אומרת, הנחלה זה דווקא מנעה ולא מנעים, לכן אי אפשר להתייחס כאן לגבי בכור מנעים. שואלת הגמרא, ואמא, כי איקה בכור תתקיים מצוות ייבום, כי לקה בכור לא תתקיים מצוות ייבום. הכוונה היא כזאת. באמת אני אגיד לך שמי שבכור ייבם, הוא מייבם או הבכור או הפשוט. אבל מה? כשיש לנו בכור, אז כל השאר יכולים גם כן לייבם. אבל כשאין לנו בכור, כל השאר באמת לא יכולים לייבם. אומרת הגמרא, אמר קרא, הוא מת אחד מהם. ועכשיו, כשנאמר הוא מת אחד מהם, מדובר לגבי שני אחים, נכון? אומרת הגמרא, מי לא עסקין את דמית בכור, ואמר רחמנא לייבם קטן. הכוונה היא כזאת. הרי כשאנחנו מדברים לגבי ייבום, מדובר כאן לנשמים הוא שתי אחים. אם יש שתי אחים, הוא מת אחד מהם. אפילו אם הוא מת הבכור, ואז נשאר הקטן. נו, נשאר הקטן ואין כאן בכור. אז לפי דבריך, לא היה צריך להיות מצוות ייבום. אלא אם כן הראיה שגם כשאין בכור, יש מצוות ייבום אפילו בקטן. שואלת הגמרא, ואם הדמית קטן, ואמר רחמנא לייבם בכור. אומרת הגמרא, אולי נגיד שמת כאן הקטן והתורה אומרת לנו לייבם בכור, ואז גמרא חוזרת ואומרת, המת רחמנא אשת אחיו שלא הייתה בעולמו, אז אם כן משמע מכאן שמת הבכור, ואז נשאר אשת אחיו שלא הייתה בעולמו, ולכן, אם אלמלא הוא היה אשת אחיו שלא הייתה בעולמו, אז הוא היה כן יכול לייבם, אף על פי שהוא לא בכור. שואלת הגמרא, ואם הקילק הבכור, כאדם קטן, זכה, ואיקה בכור, כאדם קטן, לא זכה. אולי אני אגיד לך ככה, כשיש בכור, אז אם הקטן קדם, אז הוא זכה. אבל, זאת אומרת, כשאין בכור, אם הקטן הלך ובעל אותם, אז הוא זכה. ואיקה בכור, קדם קטן לא זכה. ואם יש בכור, אז אפילו אם קדם הקטן הוא לא זכה, אומרת הגמרא, לא, אמר קקי ישבו אחים יחדיו. וכשהישיבה אחים זה לזה, זאת אומרת, ובעצם התורה השוותה בין כל האחים ביחד לגבי היבום. כמובן, מצווה מיוחדת בבכור. שואלת הגמרא, ואם הקיקה בכור לידר הגדול. כי לגבי בכור אין חוזרים אצל גדול. הכוונה היא כזאת. אנחנו נראה לכמן שכשיש לנו בכור ואף אחד לא רוצה לייבם, אז בעצם אנחנו קופים את הבכור. קופים את הבכור לייבם. או שואלים כל מי רוצה לייבם? כנראה שאלת איזה מלכת היופי מיוחדת, ואף אחד לא רצה לייבם אותה. ואז באים וקופים את הבכור.
שואלת הגמרא ואימא, כי איכא בכור ליד הר הגדול. אולי באמת כשיש בכור, אז כופים את הגדול. כי ליד הבכור, אין חוזרים אצל גדול. דהיינו, כשאין בכור, לא נחזור אצל גדול כדי לקפות אותו. עלה מתני. זאת אומרת, עלה מתני, למה כתוב, אבא יקשיש שהמצווה בגדול ליבם, לא רצה הולכים אצל אחיו הקטן. מסביר אז רשי, משמע קטן ממנו וגדול משאר האחים שלו. משמע מכאן שמאדרין על הגדול, שגדול קודם. כי מזה שאנחנו אמרנו חוזרים אצל גדול, אי אפשר להקשות, למה? מכיוון שאפשר להגיד שהגדול הזה הוא בעצם האח הגדול. אבל כאן, אתה אומר שהולכים אצל אחיו הקטן, אף על פי שהוא גדול יותר משאר האחים, לא רצה חוזרים אצל גדול, אומרת הגמרא כבכור. מה בכור כבכורתו גרמה לו, אף גדול גדולתו גרמה לו. מסביר הזה הריטב"א, שזה בעצם זה סברה. לא למדנו את הפסוק, לומדים את זה מי בכור. כמו שלא בבכור, הבכור הגדול לו, זה שהוא גדול יותר מכולם, אותו דבר גם גדול, הגדולה שלו גרמה לזה, ואפשר לקפות אותו אם הבכור לא נמצא כאן באזור. שואלת הגמרא, ואם כי מייבם בכור לשקול נחלה, כי מייבם פשוט לא לשקול נחלה. הכוונה היא כזאת, אנחנו אמרנו, והיה בכור אשר תלד, יקום השם אחיו ומת. ואז לגבי בכור, אני אגיד לך, מדובר כאן דווקא אף בכור, אז הוא יקום השם אחיו ומת לנחלה. אבל אם שאר האחים, כמו שאנחנו אמרנו, כי ישבו אחים יחדיו, אין חינמי, הם יכולים לייבם, אבל הם לא יקבלו את הנחלה, אלא הנחלה יתחלקו בין כל שאר האחים. אומרת הגמרא, אמר קרא יקום על שם אחיו, והרי קם. אומר הריטב"א, המילה יקום השם אחיו זה בעצם מיותר, ולכן מזה שנאמר יקום השם אחיו, כל מי שקם השם אחיו, אז הוא מקבל את הנחלה. שואלת הגמרא, ואלה בכור דקרא רחמנא, למה היה אתה? אז אם כן, למה התורה באמת קוראת לו בכור? למה היה אתה? בשביל מה התורה קראה לו בכור? והיה גדול שהתורה תכתוב. אומרת הגמרא, לגריאותה. זה סך הכל גריאותה של הבכור. מה הבכור אינו נוטל ברויקה במוחזק? אף היי אינו נוטל ברויקה במוחזק. ולהסביר את זה. זה הולך ככה. לגבי הבכור, אנחנו יודעים שהוא מקבל פי שתיים מכל הנחלות של אבא שלו. אבל הוא מקבל רק מה שמוחזק תחת הידיים של אבא שלו. זאת אומרת, אם אבא שלו, לדוגמה, היה לו 100 מיליון דולר בחשבון הבנק, הכל, אז הוא מתחלק, אז הוא מקבל פי שתיים מכל שאר האחים שלו. זאת אומרת, פי שתיים מכולם. רק מה קורה אם לאחר מיטתו של האבא, נפלה לאבא ירושה ממקום אחר, זה סדר ששווה מיליון דולר. במקרה כזה, הבכור בראוי לא מקבל כמו מוחזק. הוא מקבל את זה שווה בשווה כמו כל שאר האחים שלו. ואם כן, גם כאן אותו דבר. למה? כי נאמר לגבי ירושה מכל אשר, ויקבל פי שתיים מכל אשר ימצא לו. אז זאת אומרת, מכל אשר ימצא לו יקבל פי שתיים. אז אותו דבר גם כן, כאן הוא בכור, והוא לא מקבל בראוי כבמוחזק. מה שאחיו באמת יש לו, אז הוא מקבל עכשיו את הכל. אבל מה שמגיע לאחיו באמת לאחר זמן, דרך ירושה או דרך מחלוקת עם זה, דרך חובות גם כן, אז בזה נאמר שהוא לא באמת יהיה כמו, בזה הוא כמו בכור, והוא לא מקבל ברוי כבמחוזק, אלא בזה הוא יכול להתחלק עם כל שאר האחים שלו. או כמובן זה הולך לאבא, זה ירושה רגילה. אומרת המשנה, אנחנו עכשיו במשנה בדף כ"ד עמוד ב' למעלה, הנטען על שפחה ונשתחררה. הוא לא עובד את כוכבים ונתגרה. בן אדם שנטען, מה הכוונה? הוא חשוד שטוענים עליו דברי לעז שהוא נמצא עם שפחה, או שנמצא עם עובדת כוכבים, והם השתחררו והתגררו, הרי זה לא יקנוס. ואם כנס, אין מוציאים מידו. זאת אומרת, הוא לא יקנוס, הכוונה, רשי גורס לא יסענה. כי יש כאן לעז, שלא יגידו, זה באמת נכון כל הלעז, כל מה שדיברו, שהוא באמת הוא היה ביחסים איתם, מה שנקרא. אבל המשנה אומרת, הנטען על אשת איש, והוציאו מתחת ידו, אף על פי שכנס יוציא. אם בן אדם ניתן על אשת איש והוציאו, מסביר הזה רש"י, בית דין מתחת בעלה בשביל זה שעשרה עלה והלך זה ונשאה, ואני לא עומד לפרש זה יותר מדי, כי לכמה נראה בגמרא מחלוקת, יוציא, הכוונה מדאורייתא הוא צריך להוציא אותה. למה? מכיוון שאנחנו אומרים שאסורה לבעל ואסורה לבועל, ולכן אף על פי שכנס יוציא. נראה לכמה בגמרא בעזרת השם זה מחלוקת. לכאורה, משמע מכאן שהוא זינה ודאי, וזה לא ממש כל אלא מחמת עדות, נראה זה מחלוקת רב ורבי. אז בכל אופן נסכם את המשנה ונראה שבן אדם שנטען על שפחה וכנס אותה, אז לא מוציא מידו, אבל בן אדם שנטען על שדיש וכנס אותה, ואחר כך בעלה גירש אותה, זאת אומרת, בית דין הוציא אותה, ובעלה גירש אותה, אף על פי שכנס, גם כן יוציא אותה. למה? כי אנחנו אמרנו, יש לנו כמה פעמים, ונטמאה ונטמאה שמעת שני פעלים, אחד לבעל, אחד לבועל, אחד לבעל ואחד לבועל. אומרת הגמרא, הגיורת מיה... מה הקשר הזאתי? מה זה? מה זה לגבי הנטען, אתה שואל? אז אנחנו מדברים לכאורה שהוא זניה אותה. לא, אני אומר, לגבי היבמה, מה זה משנה לה אם הוא ניתן אשת איש אחרת? איזה יבמה כאן? כאן זה לא יבמה? איזה יבמה כאן? אין כאן יבמה. אומרת הגמרא, הגיורת מי אבי אבי. זאת אומרת ככה, בן אדם שנטען על הגיורת, על העובדת כוכבים, והתגיירה, אז אנחנו אומרים שהוא לא התחתן איתה, אבל הגירות של הגירות. ולכאורה, אף על פי שבעצם בשמה התגיירו, היא התגיירה בשבילו. היא רצה להתחתן איתו, כמו שעשים את זה הרבה בעוונותינו המרובים.
שאלת הגמרא, משמע מכאן שהגירות גירות? ורמיני, דרי אנחנו ראינו אחד איש שנתגייר לשום אישה, ואחד אישה שנתגיירה לשום איש. זאת אומרת שאיש התגייר בשביל להתחתן עם יהודיה, גוי התחתן כדי להתחתן עם יהודיה. או גויה התחתנה כדי להתחתן עם יהודי. וכן מי שנתגייר לשום שולחן מלכים, הכוונה היא, הוא רוצה לעבוד בבית של המלך שלמה. או לשום עבדי שלמה שהיה להם הרבה שררה, והוא רצה להתגייר על מנת לקבל עוצמה. כל אלה אינם גירים דברי רב נחמיה. למה? שהרב נחמיה אומר, אחד גירי עריות, גירי עריות הכוונה כמו הקוטים שכתוב לגבי סנחריב מישהו, שהוא שלח אותם, השם בהם את העריות, ונתגיירו, והם היו בגלות שומרון, זה בעצם זה השומרונים, נכון? אומרת הגמרא, ואחד גירי חלומות, הכוונה, בעל החלומות, הוא בא לרב, אומר, כבוד הרב, אני באמת לא רוצה להיות יהודי, אבל בעל החלומות בא אליי, אמר לי, תתגייר. ואחד גירי מרדכי ואסתר, ששם אני אמר, ורבים מעמי הארץ מתייהדים, כי נפל פחד היהודים עליהם, עד שהתגיירו בזמן הזה. זאת אומרת, אין דבר כזה, הם לא גירים, אינם גירים, עד שהתגיירו בזמן הזה, הם לא נחשבים גירים, עד שהתגיירו בזמן הזה. והגמרא עוצרת ושואלת, בזמן הזה סלקא דעתך? מה הכוונה? כל הגירים שהתגיירו עד היום, לא גירים רק עד הזמן הזה? אלא אם כבזמן הזה, הכוונה כמו בזמן הזה, שלא עושים את זה מחמת שררה, אלא אתה יודע, כשעם ישראל נרדפים, ובכל אופן מוכנים להתגייר, זאת אומרת שהם מתגיירים באמיתות. אז אם כן, אתה רואה לי מכאן, שאישה שמתגיירת בשביל להתחתן עם יהודי זה לא גירות, ואתה כמרא לו, היית מנהלה, אמר רבי יצחק בר שמואל, בר אמרת בשמי דרב, הלכה כדברי אומר, כולם גירים הם. הכוונה, לא, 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 יש בזה מחלוקת בדבר הזה, ולא רק כמו רב נחמיה, אלא מחלוקת בדבר הזה שכולם בעצם גם גירי עריות וגם גירים ששוכן מלכים, כולם גירים הם. שואלת הגמרא, יחי, לכתחילה נמי. אז אם כן, אז אם גירים הם, אז למה לכתחילה לא יכניס אותה, למה אתה לי לא יכנוס? הגמרא מבינה שלמה אסור לו להתחתן עם העובדת כוכבים שהתגיירה, כי התגיירה בשבילו. אם היא התגיירה בשבילו, משמע שזה לא, אז אם כן, אם אתה אומר שמותר לה להתגייר בשבילו, אז שיכנוס אותה, אין בעיה. אומרת הגמרא משום דרב אסי, דאם הרב אסי, הסר ממך עקשות פה ולזות שפתיים. זאת אומרת שרב אסי אומר שמעתם של המשנה שלנו, שאנחנו אומרים תיכנס לפה של האנשים, ואז יגידו, למה הוא התחתן איתה? כיוון שהכל שהיה בהתחלה, שהוא נבעל לגויה, זה נכון. אומרת הגמרא תנו רבנן, בואו נראה. אין מקבלים גירים לימות המשיח. דיינו, עכשיו שאנחנו מדברים, אין מקרים גירים לימות המשיח, הכוונה היא כזאת, זה לכתחילה לא מקבלים, אבל כמו שנראה לכמן, שאם יתגיירו, הם גרים, הם גרים. הגירות תתפסה בהם. אומרת הגמרא תנו רבנן, הם מקבלים גירים לימות המשיח, כי היוצא בו, לא קיבלו גירים, לא בימי דוד, שעם ישראל היו ככה בגובה, ולא בימי שלמה. אומרת הגמרא, אמר רבי אלעזר, מה יקרה? מאיפה לומדים את הפסוק הזה שלא מקבלים גירים? כשעם ישראל נמצאים למעלה, ואז אנשים מתגיירים לא כדי להיות יהודים, אלא כדי לקבל שררה. כתוב, הן גור יגור. הכוונה, גור יגור, הכוונה, אלה שבאים להתגייר, אפס מאותי, הכוונה שאני לא נמצא שם, דיינו כשעם ישראל נמצאים בגלות. מי גר איתך, או מי? הן גור יגור, אפס מאותי, מי גר איתך, עלייך ייפול. הכוונה היא, מי שגר איתך כשאתה עני, עלייך ייפול. הכוונה לעולם הבא, הוא ייפול וינוח, כמו שנאמר, על פני כל אחיו נפל, וכמו שנאמר, ייפול מצדך אלף רבמה, הכוונה, הוא יישאר עם עם ישראל. אבל מה את הגמרא, אבל אידך, לא, אבל כל השאר ודאי שלא. מסביר הזה הרשי ואומר שאין החינמי. ודאי שהגירות גירות גם אם עשו את זה שלא לשם שמיים. אבל בכל אופן זה לא נקרא גירות אמיתית. ראינו במשנה הניתן על אשת איש. אז אנחנו אמרנו והוציאו מתחת ידו, אף בשכנס יוציא. אז בוא נגיד ככה, ראובן נטען על אשתו של שמעון, שהוא זנה עם אשתו של שמעון. כמובן, לא מדובר כאן שם אחים. אפילו אם הם אחים, זה לא משנה הרבה. בעצם אם הם אחים, אז יש את אחיו. אבל ראובן נטען על אשתו של שמעון. ושמעון גירש אותה, הוציאוה. משמע מכאן שהוציאוה, הכוונה בי דין הוציאוה. ככה משמע מהמשנה שלנו, ויש מרשה שגורס אחרת. אבל אנחנו אומרים, אז ראובן לא יכול להתחתן איתה. ואם התחתן איתה, כנס אותה, בכל אופן יוציא. אומרת הגמרא, אמר רב ובעדים. בא רב ואומר, לא מדובר כאן שהיה שמועה שראובן נבעל לאשתו של שמעון, ואז שמעון גירש אותה, ושראובן לא יכול לשאת אותה, זאת אומרת, הוא לא יכול לשאת על האישה, אבל שראובן אם כנס הוא יוציא. לא, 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 לא. במקרה כזה, ודאי, כמו שנראה לכמן, אם ראובן לכתחילה לא יכנוס, אבל אם הוא כנס, הוא לא יוציא, ככה לי בדרב. אומר רב, מתי אנחנו אומרים אם כנס מוציא? מדובר כאן שהיו כאן עדים. בעצם אם היו כאן עדים, אז מה?
למה לא חייבים איתה? כי מדובר שזה מדובר כאן לגבי עדי סתירה, ולא מדובר כאן לגבי עדי בעילה ממש, כי לגבי זנות זה כדרך הנואפים, זאת אומרת לגבי חיוב מיתה. אומרת הגמרא, אז אם כן, בא רב ואומר, מדובר כאן דווקא כשבמשנה שלנו, אם אף על פי שכנס יוציא, מדובר כאן דווקא כשהיו כאן עדים שהיא נטמעה, שהיא נסתרה ונטמעה אצל עם ראובן. אומרת הגמרא, מרב ששת, אמינא כי נעים ושכיב רב, אמר לה ישמעת אתה. רב ששת העריץ את רב מאוד הרבה, ולכן הוא אומר, שמע, לא מסתבר שרב יגיד דבר כזה, כי הדבר הזה הוא לא נכון. כנראה שהוא אמר את זה, הוא אמר את זה כשהוא היה יושם. אומרת הגמרא דתניא, הברייתא אומרת, הניתנה לאשת איש, והוציאוה על ידו, ונתגרשה מתחת ידי אחר. אז המקרה כזאת היא דבר כזה. ראובן נטען על אשתו של שמעון, שהוא זינה אותה. והוציאוה, ולכאורה גרסה אמר שאומר והוציאה, אבל זה נפקא מינה להמשך של הגמרא גם כן. ואז אנחנו נגרוס את הגרסה של הגמרא שלנו. והוציאוה על ידו, הכוונה בית הדין באו והוציאו אותה משמעון. עכשיו, ונתגרשה מתחת יד אחר, הכוונה אחרי שהיא התחתנה עם שמעון, אחרי שהיא התגרשה משמעון, לא הלכה לראובן. היא הלכה להיות ביחד עם נחשון. ועכשיו, ונתגרשה מתחת יד אחר, במקרה כזה, אם כנס, לא יצא. אז במקרה כזה, אם כנס, לא יצא. אז נחזור על זה עוד הפעם. ראובן, הוא חשוד על אשתו של שמעון. שמעון גירש אותה, נחשון התחתן איתה, ועכשיו נחשון גירש אותה, עכשיו ראובן הלך וכנס אותה, בזה לא יוציאו אותה. אומרת הגמרא, עכשיו בוא נראה. איך ידע, איך מדובר כאן? אידאי כעדים, אם תרצה להגיד לי שהיו כאן שתי עדים שאמרו שהיא נטמעה, כי אתה אחר והפסקה לקלה, מה יהווה? אם יש לנו עוד נחשון אחרי שמעון, מה זה משנה? למה? מכיוון שכשהיא נאסרת, היא נאסרת על הבועל, אפילו אם היא מתחתנה עם 10 גברים אחרי זה. אלא חייבים להגיד דלי כעדים, אלא חייבים להגיד שאין כאן עדים. ותאמה דעת אחר והפסקה לקלה. זאת אומרת, וזה הטעם הוא שמכיוון שהיא אחרי שהיא עזבה את שמעון, היה מישהו שהפסיקה את הקול של זה, את הלזות שפתיים, שהיא התחתנה עם נחשון. ורק אז, אם היא ניסית לראובן, אז לא יוציא. אומרת הגמרא, הלאה ואחי, אבל מיד אחרי שמעון, אם ראובן רצה לשאת איתו, אומרת הגמרא, הלאה ואחי, מפקין, הם מוצאים אותם ממנו. אז אם זה כן, זה כן נגד רב, הנה כאן, אתה רואה לי מכאן, שאפילו אם יצאת מחמת קול, שחייבים לגעת אם מדובר מחמת קול, כי אם מחמת עדות, זה לא משנה שהתחתנו עם נחשון, אלא ודאי, אפילו מחמת קול, בכל אופן, אם לקח אותה ראובן, מוצאים אותה מידו, קושיה על רב, אמר לך רב, אומר לך, לא, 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 הוא עדין דף אגב דלו, אתה אחר, ואף סכה לקלה, אי כעדי מפקיני, אי כעדי לא מפקיני, באמת מדובר שמה, שבאמת היה שמה קול, לא מדובר שמה שהיה שמה, מדובר שמה שהיה שמה קול, ולא מדובר שמה שהיה שמה עדים, אבל אומר לנו ככה, ובאמת אין לכם, אם יש עדים, מפקיני לכדי לא מפקינן. ואחי כאמר, ובזה מה שהוא רוצה להגיד ככה, ואף על גב דעת האחר והפסקה לקל, לכתחילה לא יקנוס. הכוונה היא כזאת, אף על פי שהגיע אחר והפסיק לכל, לכתחילה לא יקנוס. ונסביר את זה ככה. זה הולך ככה. אם הוא בא להגיד לנו, ודאי שברגע שיצא הכל על ראובן, אם כנס אותה, לא צריך להוציא אותה. מיד אחרי שמעון, וגם אחרי נחשון אם כנס אותה לא צריך להוציא אותה. אז למה הבאנו את נחשון? היינו אומרים מיד אחרי ראובן, מיד אחרי ראובן, אם כנס אותה לא מוצאים אותה. אומר לא, בא להגיד לנו שאפילו אם יש לך, היה לנו את שמעון, ששמעון מת, והתחתנה גם כן עם נחשון אחרי זה, ונחשון גירש אותה, במקרה כזה אנחנו אומרים, שגם אומרים לראובן לכתחילה, אל תכנוס אותה, אבל אין החינמי, אם הוא כנס אותה, לא מוציאים אפילו אם משמעון ראובן לקח אותה בכל אופן. אומרת הגמרא מתי, ובאמת דברים אמורים, שאין לה בנים, אבל יש לה בנים לא תצא. עכשיו בוא נראה, הברייתא אומרת ככה, באמת דברים אמורים, מתי אנחנו אומרים שאם כנס מוציאים אותה, זאת אומרת, אז עוד הפעם, ראובן נחשד על שמעון, על אשתו של שמעון, ושמעון הוציאו אותה ממנו, ועכשיו ראובן כנס, ואז מוציאים אותה מראובן. באמת דברים מתי נכון שמוציאים אותה מראובן כשאין לה בנים. כשאין לה בנים משמעון, הכוונה מבעלה הראשון. אבל יש לה בנים מבעלה הראשון, לא תצא. למה? מכיוון שאם אין לה בנים מהבעל הראשון, אז לא יצא לה. אז הבנים יש בנים מהבעל הראשון, יגידו, יכול להיות שהבנים מהבעל הראשון הם לא הבנים שלו באמת, כי הבן אדם מסתבר שהכרוך אותה להוציא, סימן שהוא מזינה אותה מההתחלה, אז סימן שיכול להיות שהבנים של הבעל הראשון הם לא הבנים שלו, הם ממזרים. ואם באו עדי תומה, אפילו יש לה כמה בנים תצא, אבל אם באו עדי תומה,
הכוונה, באו עדים שהוא באמת, כשבזמן ששמעון היה, היה נשוי איתה ביחד, שהוא נטמע איתה ביחד, אז אפילו יש לה כמה בנים, תצא, אז אם כן אתה רואה לי מכאן, בפירוש, שגם עם עדי תומה, תמיד אנחנו מוציאים אותה, אבל בלי עדי תומה, תמיד אם יש בנים או אין בנים, אז אם כן אתה רואה לי מכאן, גם, זאת אומרת, שאין עדי תומה ויש רק קול, יש אפשרות כשיש בנים, שכשאין בנים, אז מוציאים אותה מחמת קול. אומרת הגמרא, רב מוקל המתניתין ויש לה בנים. ויש לה עדים. זאת אומרת, רב מעמיד את המשנה באמת, מדובר כאן, מה שאנחנו אמרנו, נטען אלה שתשבו הוציאו עמית אחד ידוע, ופי שכנס יוציא, מדובר כאן שיש לה בנים, ויש לה עדים. זאת אומרת, שאם יש בנים, כשאם יש, אם יש בנים ואין עדים, אז לא מוצאים. אבל כאן מכיוון שיש גם כן עדים, אז מוצאים. שואלת הגמרא, ומה ידך קרד הרב לא כממתיתם ויש לה בנים ויש לה עדים? ותעמד לי כעדים מפקינן לה, ולי כעדים לא מפקינן לה. למה רב צריך להעמיד את המשנה ככה? מדובר כאן שיש לה בנים ויש לה עדים. ומה הטעם שאנחנו אומרים שמוצאים אותה, שאם כאן אז מוצאים אותה, שיש דווקא שיש עדים, אז מוצאים אותה. ואם אין עדים, אז לא מוצאים אותה. לוק משיעמיד את המשנה ושאין לה בנים. ושאין לה בנים. ואף אגב דלי כעדים. זאת אומרת שאין לה בנים, ואף אגב דלי כעדים. תעמיד את המשנה שמדובר שאין לה בנים. וגם אם אין עדים, בכל אופן אנחנו מוצאים אותה מחמת הכל. אמרה ומתיתם קשיטה, יש לנו שקושיה במשנה, כתוב מה ירדתן יוציאוה, הרי במשנה שלנו אנחנו אמרנו והוציאוה מתחת ידו, מי זה הוציאו אותה? מדובר כאן שהבית דין הוציאו אותה, ליטני הוציאה, שהוא בעצמו הוציאו אותה, הוא שמע ששש עליה הכל, אז הוא הוציא אותה, אלא כל הוציאוה בבית דין, ואז, אלא מה זה הוציאו? הכוונה שהכריחו אותו להוציא את אשתו, את הבעל הראשון, ובית דין בעדים, הוא דמאפקי. הכוונה בבית דין, בבית דין הם מוציאים את זה. זאת אומרת, יוצא לנו מכאן ככה, שאלי בדשיטת רב, מחמת קול, אנחנו גם כן מוציאים. רק מה? אנחנו אומרים ככה, מתי אנחנו, מחמת עדים, ודאי מוציאים. מחמת קול אנחנו מוציאים דווקא כשאין ילדים. כשיש ילדים, לא מוציאים מחמת קול. והמשנה שלנו מדברת, כשיש עדים, וגם כן יש, כשיש עדים ויש ילדים. זאת אומרת, שאם לא היה את העדים האלה, אז לא היינו מוציאים, כי היו כאן ילדים. ואז היה, לא, זה הילדים של הבעל הראשון. אומרת הגמרא והיא בעת אימה, והתירוץ השני אומרת לנו, לא, לא, לא צריך להגיע לזה באמת, בלא בנים, גם כן היא לא נוצאת בלא עדים. אין חינמי, רב בעצם סובר, שגם כשאין ילדים ויש קול, אז במקרה כזה אנחנו לא מוצאים. מה שאנחנו אמרנו שכשאין ילדים ויש קול, אז מוצאים, רב חולק על המשנה הזאת. אומרת הגמרא, אני מתנית, אבל הברייתא הזאת שאומרת, כשיש קול ואין ילדים שאנחנו מוצאים, רבי, זה עוד החליבה דה רבי. דתני, הברייתא אומרת ככה, לי בדשתת רבי. רוכל יוצא ואשתו חוגרת בסינה. אם בן אדם מגיע הביתה ופתאום רואה רוכל, זה שמוכר בסמים, יוצא מהבית שלו. נכנס הביתה, רואה שאשתו חוגרת בסינה. מסביר הזה רשי, סינר זה כעין מכנסיים שהיו אנשים חוגרות לצניות. אומרת הגמרא, ואומרת הגמרא, רוכל אמר רבי, הועילו מכוער הדבר, תצא. הכוונה, מכיוון שזה מאוד מכוער, היא רואה אותה מתלבשת ברגע שהחוגרת, זה בתצא. יוציא אותה. רוק למעלה מן הקילה. אם יש רוק למעלה מן הקילה, זאת אומרת, משמע מכאן שמישהו ששכב למטה ירק את הרוק למעלה, אמר רבי, יואל מכוער, הדבר תצא. אותו דבר גם כן, לגבי מנעלים הפוכים תחת המיטה, עוברים לדף קפי עמוד א', אמר רבי, יואל מכוער, הדבר תצא. שואלת הגמרא מיד, מנעלים הפוכים, המונעלים הפוכים, פיהם למטה, הוודאי שזה לא בן אדם זר, והוא הופך את זה כדי שלא יכיר אותו רואה. שואלת הגמרא, מחילה מכבוד הרב, אמרת הגמרא, מנעלים הפוכים, ליך זה דמן נינו. מה, אם זה מנהל פוחים, שיראה אם זה שייך לרוכל הזה או לא שייך לרוכל הזה. אומרת הגמרא, אלא מקום מנהלים הפוכים, אני אקרא את הגרסה הזאת תחת המיטה, אמר רבי, הועילו מכוער הדבר, תצא. זאת אומרת, בעצם יש מקום מנהלים הפוכים תחת המיטה, מכיוון שמקום מנהלים, הכוונה היא שניכר מקום שהפר אותם באפר תיכוח. רש"י מסביר פרט אחר, שמקום מנהלים הכוונה מצא, שהוא לא מצא את הנעליים שלו, אפשר הנעליים של אשתו, ואת הנעליים שיש לו במקום אחר, אז משמע מכאן שכאן מחמת הזנות, אז הם ערבבו את העניינים. אומרת הגמרא בהלכת להלכה למעשה לבית היהודי. בעצם אנחנו ראינו ככה, אליבא דשיטת רב לא מוציא מחמת קול. אליבא דשיטת רבי מוציא מחמת קול, נכון? תלוי אם יש ילדים או אין ילדים. זאת אומרת, אליבא דה רב רק מוציאים מחמת קול, זאת אומרת, אליבא דה רב מוציאים רק מחמת עדים, אבל לא מחמת קול. אליבא דה רבי מוציאים מחמת אפילו מחמת קול, תלוי אם יש ילדים או אין ילדים. ואיך את הכבדה דרב שלא מוציא מחמת קול, ואיך את הכבדה דרבי שכל מוציא מחמת קול, שלא תגמרה, קשה לך תהלך את הסתירה בהלכות. אומרת הגמרה לא קשה, בקלדה פסיק, בקלדה לא פסיק. הכוונה היא כזאת. אם הקול מפסיק, אז במקרה כזה אנחנו אומרים שהיא לא תצא. הקול הזה לא תצא וזה הלכה כמו רב. ובקלדה לא פסיק זה כמו רבי. מסביר הזה התוספות, רב עצמו סובר, לא משנה קלה דה פסיק, לא משנה קלה דה לא פסיק, תמיד לא מוציאים אותו מידה, תמיד לא מוציאים אותה ממנו מחמת קול, אלא רק מחמת עדים.
רק מה, מחמד כל שפסיק, אם זה כל פסיק, פוסקים בזה הלכה כמו רבי שלא מוציא מחמד זה. כמו רב שלא מוציא מחמד זה. ועל כל זה לא פסיק, בזה פוסקים להלכה כמו רבי, כמו רבי שמוציאים אותה מהידיים שלה. אומרת הגמרא, קלה דלא פסיק ולי כעדים כרבי. אם יש קלה דלא פסיק ואין עדים כאן, אז כמו רבי שמוציאים אותה מהידיים. קלה דלא פסיק ואי כעדים, קלה דלא פסיק. ובכל אופן, אם יש עדים, אז כרב. אבל אם אין עדים, אז לא, סוף לא פוסקים כמו רב. למה? כי זה קלה דלא פסיק. שואלת הגמרא, וקלה דלא פסיק עד כמה? מה זה נקרא קלה דלא פסיק? כמה זה זמן שהוא ממשיך הלאה הכל ושלא מפסיק? זאת אומרת שיש את השמועות האלה שמתגלגלים. אמר רבי, אמרה לי אם. הבאי כמובן היה יתום ולכן גידלה אותו אמא אחת, זאת אומרת האומנת שלו. דומי דמטה, דומי דמטה זה הכוונה שמועות חשודי העיר רשי אומר, או דומי דמטה הכוונה היא כזאת בדדמי בלשון הספקות של העיר, השמועות שמתגוללות בעיר. יום הפלגה, יום וחצי, דהיינו 24 ועוד 12 שעות זה 36 שעות. ולא אמר אני לא פסק בעיני יומני, זאת אומרת אם יש לך יום וחצי, זאת אומרת היה לך יום אחד והפסיק איזה יום אחד, ואחר כך עוד הפעם היה עוד יום אחד, זה לא נחשב. אבל פסק בני ובני, אבל אם פסיק בני ובני, הפסק זה יפסיק, זה לא נחשב כל מספיק חזק כדי להפקיע את האישה מבעלה. ולא אמר אלא דלא פסק כדי לגרום לבן אדם להוציא, לנואף להוציא אותה. ולא אמר אלא דלא פסק מחמת, זאת אומרת, אבל פסק בני ובני, ולא אמר אלא דלא פסק מחמת עירה, זאת אומרת, שאם זה לא פסק סתם, זה גבה מאליו, ולא מחמת עירה, אבל פסק מחמת עירה, שמפחדים מהבן אדם, מהזנאי שהוא בן אדם תקיף, אומרת הגמרא, מחמת עירה עוד הפסיק, ולכן לא מתייחסים לזה בתור קלה דלא פסיק. ולא אמר נדלייקה אויבים, זאת אומרת, מתי אנחנו משמיעים, מתייחסים לכל, זה קלה דלא פסיק, כשאין לו אויבים. אבל איקה אויבים, אויבים הוא דאף כולה לקלה, זאת אומרת, הם מי שעובדים, אז אויבים הם כן שהוציאו את הכל. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. המשקים קודם עלות השחר ולא חזר לישון. המשקים קודם עלות השחר ונוטל ידיו, יש להסתפק האם בדי בנטילה זו או שמה בזמן עלות השחר חוזרת הרוח רעה לשרות על ידיו, וכשהעיר היום צריך ליטול את ידיו שנית כדי להעביר את הרוח רעה. לגבי תפילה ודאי שדי במה שנטל ידיו כשהיום בשנתו קודם עלות השחר, כי רוח רעה לא מונעת מלדם את התפילה. כדי לצאת מידי הספק, לאחר שהעיר היום ייטול את ידיו שנית בלא בברכה. בלא ברכה. על כן, המשכימים לאמירת סליחות באשמורת הבוקר קודם עלות השחר, אף על פי שנטלו ידיהם כדת בהשכמתם, צריכים לחזור ולטול ידיהם כשיער היום. גם אם לאחר שנטל את ידיו קודם עלות השחר, ולא בירך על נטילת ידיים, כשנוטל אתה את ידיו שנית לא יברך. הרי כשקודם עלות השחר הוא לא בירך, עד הפעם הוא נוטל לא יברך. ומכל מקום נכון באופן זה שיביא את עצמו לידי חיוב ברכה, על ידי שיעשה את צרכיו קודם התפילה, שעל ידי כך יתחייב לברך על נטילת ידיים, ואפילו לדעת הרשב"א שכן נטילה משום שנעשה בריאה חדשה, בסיעת צרכה ולא מתחייב לברך על נטילת ידיים, באופן זה שלא בירך נטילה ראשונה, יכול לברך עכשיו והברכה תתייחס על הנטילה הראשונה, כמו שכתב הבית יוסף. אדם שהשכים קודם עלות השחר ונטל ידיו וברך על נטילת ידיים, ולאחר מכן חזר לישון, וקודם שעלה עמוד השחר, כשיקום משנתו צריך ליטול ידה משום רוח רעה, שרוח רעה שורה עליו, עטה על הידיים, אך לא יברך על נטילה זו. זאת אומרת, קודם עמוד השחר נטל את הידיים שלו. הלך לישון והתעורר אחרי על עמוד השחר, לא יברך על הנטילה הזאת. למה? חושבים לטעת הרשב"א של ידם שחרית, משום שנעשה כבריאה חדשה, וכבר פעם אחת הוא נעשה בריאה חדשה. המשנה ברורה ומבארת שלפי טעמו של הראש ש... טעם הנטילה הוא משום שחושים שנגע ידיו במקומות הנטונפים, אז אם ישן שנית קודם לא תשחר, שנת קבע, כשיקום ויטול ידיו שנית צריך לברך. אמנם בלבושי שרד על צידד, שלפי המבואר בתשובת הראש, המבואר ברשב"א, בברכי יוסף, בבית יוסף, משמע שגם לדעת הראש באופן זה אני צריך לברך נטילת ידיים, משום שבאופן שכבר ישן קודם ואתה ישן שנית, גם אם ישן הרבה, הרי זה נחשב שנת ערי ואין חושבים שיגע במקומות המטונפים. כל מקום כבר נתבהר לאל, שבאופן שלא ברך על הנטילה הראשונה, יעשה צרכיו קודם התפילה ויטול ידיו ויברך, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.